אני נולדתי בבית של אני גדול מאוד של פרל. אוי אני לאכול, אוי אני ולא הילדים. וגדלתי מהגיעתי מהר. עבור השם, מזכחתי את כולם. העיתונאי שואל אתכם, מה אתם חושבים על הרב מחב"ד, רבי מחב"ד? הוא שואל, מה אתם חושבים על זה? מחב"ד. מחב"ד. מה בחב"ד? מחב"ד, חב"ד. מלובביץ'. מחב"ד? כן, כן. הוא שואל, מה? אני לא יכול לשמוע מהם. ברוך השם, אני מגיעים. לא, שידי, לשמור מהם של נבוך. שקר, שקר. אתה מתכוון? אני הייתי בבית שלי. האם הוא מתכוון שקר, שהוא אומר שקר, הוא מתכוון משיח שקר? אתה חושב בצורה פוליטית, הקוראים לא חושבים ככה. האם הכוונה שקר, כאשר אתה אומר, כאשר הוא אמר שקר, האם הכוונה, האם המלובביץ' הוא המשיח? האם זו הכוונה לשקר שהוא אמר? כי הוא טען על כל העניין הזה שהוא חסידים של הטענו. ובכן, הוא אומר, מה הכוונה כשאתם אומרים שחב"ד זה שקר? מה בדיוק הכוונה? אתם מדברים על הרבי? הרבי הירש גילה ששמו מרומז בעצרה וצורש לסוף מחל, יש פסוק, מחל מזיה מלכור חופה, זהו, הרבה מלכור, יש נחבן, הוא יש לו יש נחבן. וגם כן, וסוד, הבן אבי ישראל, הוא אמר, אני סוד מכל רבינו. כל רבינו לא יודעים מה זה רבינו. אוי הגויינים, ופורסמים, אבל לא יודעו, אפילו זה לא יכול לא רבינו. זה דבר חבש נעירות לגמרי שלא יכול לבוא לו ונשגר לבוא לו. מה הוא חושב על הציונות? אני הייתי חזק, אני חזק כנגד כולם, כנגד כולם. ועניין כבר כזה שכל רואים, כולם לא יודעים גם מה זה רבינו. כל הגבילים וכל החכומים, וכל רואים, לא יודעים גם מה זה רבינו.
יש עוד לגדר, יש לגדר מיין לאות כאלה, לאות כאלה, בקוטל הרון, כל עולה, כל דבר, כל דבר, כל דבר, כל עולה משווה קיום, נגד כל דבר שלו. הוא היה חדש, מוכן כזה, שהוא לא יכול ללמוד, שהוא לא יכול ללמוד, כמו ללמוד. הוא שחד מכולם, ואמר, אני, ירנוזי, ניצחתי מכל מולו. זה ירנזים. העיתונאי, סומי, הוא שואל, מה אתם חושבים על הציונות? על הציונות, על הציונים. על הציונים? כן, מי שהקימו את הערבים. תרבות, תרבות לגמרי. תרבות, שקר ותרבות, כמו חבות. ברוך השם, שאני שמתי, אדם אני שירחתי עד שביל אורס, הוא היה נכס עשירי לקוביש. הוא, אני שירחתי עוד שם הרבה נקוביש. אבא שלו אוהב מתמיין. אבא שלו אוהב את זה. הוא ריגו שאיזו שרחת למילבד. אוי למה אין קיום ולא אוהבים, מה זה אוהבים? הוא חלק אוהבים, חלק אוהבים, מה הוא חושב? אין בו אוהבים. אין בו אוהבים. מאוד מאוד יש מה לישב ולדבר, אבל אני לא יכול לדבר. ברוך השם, אני שמח שזכית לבוא ולראות אותי לפני כמה דיבורים למה שישו לדבר לך. מי, רבינו הקדוש כל גירוש לא יוכבש לגמרי. חבש לגמרי. והוא היה הרב קוק, הוא קיבל איזה שהוא אמר רק בועשר, הוא אמר לי, רק בועשר יש בו היום. איך חושב אני, הוא חושב לא הצלחתי לזה. הרי לכל מישהו אמר, נרצח תיר הנרצח, נרצח, נאמרתי ויהיה בו. הוא בא ליהודון לבצלת הישוב אורף הפעמות של היום. וכך אנחנו יחלו אוי לא יודעים, לא יודעים, לא יודעים, לא יודעים, אלא כולם, אוי, מישהו קול, מישהו קיים בכל התעבור. זה כשאנשים, בכל התעבור. הם רצו להיות לרגבה, כדאיינו. אבל האמן הוא על כל ומנצריך הכל.
העיתונאי הוא שואל, מה אתם אומרים על השואה, מה שקרה במלחמת העולם? על השואה, השואה. השואה עם היטלר, היטלר. השואה? השואה, השואה. היטלר, מלחמת העולם, מלחמת העולם. על השואה. על הלוויים, מה שאתם אומרים על זה? מה אתם אומרים על מה שקרה עם היטלר? היטלר. לא, בגרמניה. השואה, השואה. אה, גרמניה, איזה? השואה עשה. למה זה קרה? למה זה קרה? החדר והגולה. כולם שבלו, כזה שלא היה כלו אלו. אבל האמת הוא מלכוח והוא מתגבר על כול. הכנה לגאולה. הבן הכולי אומר לך, סליחה, אני אבי מחל בבי ים, כולם חופש, כולם לא ידעו כרח לבזרת, אפילו לא זרזת. כולם לא ידעו, כאו, כאו, מה זה רבינו, מה זה התורה. לא מתאים בכלל מה זה רבינו, מה זה התורה. העניין חבש, כולו חבשה, וכולו חבש, כדי יתקורו אלו, כדי יתקור לחכור של כולו אלו. כולם לא נשארים, אפילו דבר אחד לא. והעניין חדש לי, העניין של בושבין, רבי נגולים, הוא גילה רק איזה דבר כזאת, איזה טיפה. מהים הגדול, איזה טיפה, הוא פתח וגילה כל מורים, גולים יום, לא מכיר ולא יודעים מה זה אנחנו. הוא היה מצלחת מכולם. מי בלחש שלו, מהמן זיון. מי בלחש שלו, ולהתורר שלו. הוא מקבל, אני יאפשר לדבר את זה. למה הוא גר ליד מירון? כל החומים, כולם לא יודעים כל מה זה רבי נרבני, נחנו נראים. הוא לא קבוע שם, זה רגע. הוא לא קבוע שם, אז אין כאן. מה תפוי? יא יא עוד זמן שאני מקבל השם אסגר יתגבר בקסידות ולהמשיך ולסביר מה זה רבי נכון מה זה יכולים לגבור מגוי החיירים של כל דבר שאין דעבורים של רבן הגריבו אלו גרמנתי אני רציתי לך את ידע אני בולדתי מהפושבו כולם עוד
היו חב"ד וכולם היו חולים של חכמים, שהם גויים, אבל שקר! וכל כך, רק שקר, שקר ושקר. אני במדבר סתם. מי יוכל להחליט מורידון דבר כזה, כולו חדש, כל כך לא שכולם מודודי בעולם, עד העת הבאי, ככה לכולי בעולם, תראה מה שזה.
מוכרחים לעשות איזה אפסיק, איזה ילד שלו. אפסיק מה? אולי נחכה איזה רבע שעה? אפשר להפסיק רבע שעה ואחר כך להמשיך לדבר? אפשר להפסיק רבע שעה ולהמשיך לדבר? מה? אפשר להפסיק רבע שעה? להפסיק לדבר רבע שעה ואחר כך לדבר עוד? אפשר לכם? לא, אין לי כוח לדבר. אבל אין לי עשירים ידברו כל הזמן רק דברים, רק בהרבה נגודים. לא ידע, אפילו דבר אחד לא ידע, לא ידע, לא ידע. אפילו דבר אחד. ימים פדק הזה שלא יכולים לראינו שיהיו משיח יגע בהם, הוא יגע בהם רבי מלכונות. מי נביאו הרי נהדר דף מהם. זאת אומרת, המשיח יהיה רבי נחמן? הוא יגלה מי הוא. הוא יגלה מי הוא רבי נחמן. הוא יגלה גדולתו. מהפעם של רבי נחמן נעלמת. הבנתי. המשיח הוא יגלה את תורה הנעלמת שלו. כולם נשאבים נגד דיבור אחד משלום. כולם מתחילים בגמבור. נגד כל דבר שלו. לא רק את הדרומזיו. רק הביטים בגרון, צורות כאלו, צבאות, צבאות, ביטים בגרון, צבאות, ביטים בגרון, ושלו, תשתיד את עצמך באמת, שאנחנו לא יודעים שום, הוא חכם פלא כזה, שהוא ידע ונחקה את כל מורים על מה שמלו. נוכל לשאול אותו, שאלה אחרונה, מה יהיה בעצם עם חיפה? הקוראים שלהם בחיפה, אז לא רוצים לשמוע מה הרבי אומר על חיפה. מה יהיה בחיפה? באופן כללי, מה יקרים עם חיפה? עם העיר חיפה. כל דיבור שלו הוא מעיין, הוא יום, החוכמה, הוא מעיין. לא יום מה זה. רבי חן, העיתונאי הזה בא מחיפה, הוא כותב בעיתון של חיפה. הוא רוצה לדעת מה העניין של חיפה. מה דעתך? מה דעתכם על חיפה? לא, לא עכשיו. אנחנו מוכרחים לעשות איזה אקסק. אין לי כוח לדבר. אוקיי. רבי חן. כל רואי לו, עם כל החוכמה שלו, עם כל החוכמה לא ישרים, כנגדים לו איך הוא שם לא ידעו לי. לא ישרים כלום. יורים ים כזה כזה, פדלה של כל הפלאות. פדלה כזה. עוד בוהוי אבוהוי לא פדה כזה. והוא חדש לגמרי. רבי ישראל, כשרבנו עשה נסיעה בארץ, רבנו עשה נסיעה לארץ ישראל, הוא הגיע לחיפה בהתחלה. יא. המקום הראשון שהוא גר לארץ.
כשהוא הגיע לארץ, הוא הגיע קודם כל בחיפה. אבל זה כבר ערבי. כן, כן. הרם של אבא רצה להכניס עוד שלום ולחד יפו. השוכים סנדו שיגיע. יפו. יאו מננה, אין יאו. הם פחדו ש... יש לי פולוק הזה, יש לי יכול להפוך כל מיניו לגמרי להיינו. במכתב הזה אין את מייה למי שם. אוי, אני מייה חושב כמה זמנים שהייתי מחובר, מחושר, ועמדתי חזר. ואני הייתי הגרוע של כולם. נו, אבל מישהו, איך עוד מיינס עומד נגד ארץ, נגד כל העולם, כנגד כל... כנגד כל הגבורות, כנגד כל הגבורות. אנחנו עוד לא עוייה, אוכל כולי הגבורות לו. עוד לא עוייה, אוכל כולי הגבורות לו. כמו הבא ביוגלו. מה עבור? ברוך השם, אני ראיתי חבלון, ואולי לי חתיכת לחם, ואולי לא חבלון שלי. אבל ברוך השם, אני חבל מאוד, ואני עומד כנגד כל עולם. אין להם, שלי, אין להם בו היום. כלום. לגמרי. אין לו רגעים אפילו דבר אחד מרובן. אין לו רגעים כלום, מה זה זה? מה זה שאלה? אבל הגיע הזמן שמנקר אדם יחודי שלו בו היום, והוא גילה קצת הצעדים הקודים. מה דעתכם על חיפה? במיוחד, מה יש מיוחד בחיפה? בחיפה. הוא כותב בחיפה. העיתון מסוים בחיפה. חיפה הוא ההפך מהאמת. רחוב חיפה, רחוב החכומים, רחוב אלו ישרים, דבר אחד. לא יגיחו, להשליחו כל הכבוד וכל השקולות. ויקחו לחזר שאין שום חוב שיוכל לעבוד שלהם. אבל יש יבוא עוד זמן שאני אשאר אבא, אני מקווה שאני אשאר
שבת להודיע ולגרור אין לי נוכל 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 Oh, yeah.
J'ai dit à Michael de donner le sien. J'ai payé. איפה הספרים יחידים? יחידים, אז איפה הקומולד שזה יחידים? כל העולם אנחנו קופסאות. קופסאות זה לא, זה לא אנחנו, זה הכל סיפור מעשיות. כן. צריך לתת לו אולי אחד עם הניקוד, אבל לא יודע. זה סיפור? זה כן, זה איבן אחר. אתה רוצה לישון או שני?
2, 2, 5, תסדר איתו. רזר, רזר. מהשיחות אני אשפה. תסדר את האוטו. איפה זה? Oh, you lose your own.